למה אתם לא באים? כי אתם לא טובים מספיק בשבילי. זה לא יהיה בסרט. היא מנסה לפתות. אף אחד לא רוצה לא בתפוח ולא בבוטנים שהבאתי לקבוצה. נותנים לבוטנים זה רק באישי. אישי, אישי. הלו, יש נבחרים? לא בוטנים מהסוג שלך, בוטנים המתכות עלתה יחד עם זה, אז הוציאו כ-90% קרוב לכל הצנרת שישבה, חפרו, גילו אותה והוציאו למחירה לפי טונאז' בשוק הברזל, וזה הסיפור, זה שארית וזכר לקו המים הראשון, הקו המערבי והקו הדרומי של קו המים הנגב. רחש מסטצ'קין בבית הספר הידוע בבאוהאוס, בדסאו שבגרמניה. שם למד בין השנים 1931-1933. עם שובו ארצה עבד במשרדו של האדריכל יוסף. עכשיו תצעקו למצלמה. הייתי יכול בלעת איזה... בארץ וריחמתי את לא רוחמה ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, והוא יאמר לי אלוהי. זה השם רוחמה. לא שמעתי שם רוחמה בפי. רוחמה. עכשיו אתם יכולים לדבר, זה וידאו. תוציא את הגרביים. עכשיו תספר על החבילה. עשו את השניים ביחד. שניים ביחד, תחזיק את זה. בגלגל,
יודי, מילה למצלמה. מי רוצה קלמנטינה? איי, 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 איי. על זה אומרים, על זה אומרים פיש מיטלו. שזה מה? פיש מיטלו, אין כמוהו. גשר קקל, המגדל הגבוה. המגדל של קקל. המגדל הזה מהעץ הגבוה, מגודל ברשת, כצהל משתמש בו לאיתור וזיהוי מזלטים וביטחון וכאלה דברים אחרים. אני בא לשמאלה, אופר, אתה ראית, זה הפנייה ימינה לכיוון ברור חי, לכיוון הסובב הצפוני. אנחנו פנינו פה שמאלה, ג'יאג'יאנו, ג'יאג'יאנו, פה עברנו את המעבר, מעבר הירוק. Thank you.
ביי.